ורבותיי, יש פה רק אחת. אחרת אומרים גבירותיי. מה שהייתי רוצה, מה שהייתי רוצה זה לדבר, יש פה גם, נדבר עם זה? לא. כן, יותר רשמי. יש פה לפחות בקשה אחת. אתם יודעים, שרשרת נמדדת בחוליה החלשה ביותר שלה, אתם לא תסבלו ודוד ישמע היטב. אתה יכול בלי. מה שהייתי רוצה כאן זה להסתכל על כל המלחמה הזאת בזום אאוט. זאת אומרת, לא לראות את העצים, אלא יותר לראות את היער. לראות את הדבר הגדול, לראות את המסגרת, בעיקר למה, מה קרה, מה הייתה הכוונה של חמאס, ומה עומד מאחורי כל הסיפור הזה. מבצע צבאי צריך 3 מרכיבים. האחד הוא יכולת. יכולת שלך לנהל מלחמה, לפתוח מלחמה. יכולת מורכבת מנשק, תחמושת, אימונים, כל מה שיוצר, כמובן באויב חלש, שזה יוצר לך יכולת יחסית חזקה יותר, בזכות הנשק, בזכות התחמושת, בזכות האימונים ובזכות העובדה שהאויב שלך חלש. זה מרכיב אחד. המרכיב השני הוא המוכנות הנפשית, הרצון, המוטיבציה, הכוונה, מה שמפעיל את האנשים שנמצאים בצבא או בכוח הצבאי, לצאת למלחמה, לצאת לקרב. בלי כוונה כזאת, בלי מוטיבציה, בלי הכנה נפשית, לא שווה כל הנשק שבעולם. אם אנשים לא רוצים להילחם, אם אנשים פוחדים, אם אנשים נמנעים, בגלל סיבה זו או אחרת. לכן צריך רצון, כוונה, מוטיבציה לצאת לקרב. הגורם השלישי הוא הזדמנות. אם מצאת הזדמנות טובה, זאת אומרת שהאויב ישן, האויב נרדם, האויב לא יודע מה, או עסוק בחזית אחרת, צא למתקפה, הסיכוי שתצליח גבוה יותר מאשר אם האויב ער, פנוי, ואין לו שום חזית אחרת. חפש את ההזדמנות. אלא, הייתי אומר, 3 מרכיבים העיקריים של מבצע צבאי. אם רוצים שהוא יצליח, צריך לדאוג למוכנות, צריך לדאוג לנכונות הנפשית, ולמצוא את ההזדמנות. מה שקרה כאן, זה שחמאס וגם הג'יהאד האסלאמי בעזה עוברים תהליך של התחמשות, של הצטיידות, של התארגנות, התחפרות במשך תקופה ארוכה. זה שהם הצליחו להשתלט על עזה ביוני 2007, לפני 16.5 שנים, זה לא היה בגלל שכמה ציפורים לחשו להם משהו, אלא בגלל שהיה להם נשק. כבר אז היה להם מספיק נשק, שנתן להם את היכולת להתגבר על ארגוני הביטחון של הרשות הפלסטינית, להשליך אותם מגגות שהם ברחו עליהם, ולתקוע להם כדור בראש, אחרי שתקעו להם כדור בברכיים, מול המשפחות שלהם, וכך הם לקחו את עזה בכוח הזרוע. זאת כבר אז הייתה להם יכולת להילחם כנגד כוח רשמי, כוח סדור כלשהו שהיה שם, שזה ארגוני הביטחון הפלסטיני. לאורך השנים המשיכו בהברחות, המשיכו בייצור עצמי, שמי שמע מאחוריו זה איראן, או באמצעות השלוחים של איראן, או חיזבאללה, רשת הברחות שהייתה דרך סיני, דרך ישראל, דרך הים, וככה הם הגיעו למה שהגיעו, כל המוכנות שיש להם, כל הנשק, הטילים, הרקטות, המחרטות, וכל מה שאנחנו עכשיו, כשנדבר על טילי קורנט, תקניים, שלא ברור לי איך הגיעו עליהם,
כך או אחרת הם הגיעו למצב של מוכנות כזאת, שמשכנעת אותם לצאת לקרב. מוכנות כמובן כוללת גם את הצד השני. זאת אומרת, הם יתרו חולשה בצד הישראלי, בגלל גם הקונספציה, שהם מורתעים ומוכלים, והם דאגו לבסס את הקונספציה הזאת כל פעם מחדש, כשלמשל לא הצטרפו לפני שנתיים למבצע שנקרא בזמנו נדמה לי קשת וחץ או משהו כזה, שעשינו נגד הג'יהאד האסלאמי. 3 ימים שישראל פגעה במנהיגי הג'יהאד האסלאמי, חמאס לא עשו כלום. והמסקנה בישראל הייתה שחמאס מורתע, עד לכך שלא מוכן והם אפילו תרמו לעניין הזה. שלא לדבר על מה שקרה בשנה האחרונה בישראל, עם ההפגנות, המחלוקת על יש מי שקורא לזה מהפכה משפטית, יש מי שקורא לזה רפורמה משפטית, יש מי שקורא לזה דחיקה משפטית, לא משנה איך שנקרא לזה. ההפגנות היו, והם ראו איך מפקד משטרת תל אביב חוסם בעצמו את איילון, לא רק המפגינים, אלא גם הוא מצטרף אל המנהיגים. זאת אומרת, המשטרה נגד הממשלה, וזה מבחינתם זה, ישראל זה לא מדינה, ישראל זה בדיחה. אם משטרה פועלת כנגד המדינה, זה לא מדינה, זה צל של מדינה. מבחינתם, היכולת הישראלית או האפשרות הישראלית להילחם הלכה ונשחקה לאורך השנה האחרונה, גם בגלל המהפכה, אבל בעיקר בגלל המכתבים של הטייסים ושל הלוחמי סייבר ואנשי 8200 ולוחמי סיירת זו וסיירת אחרת ואנשי חיל הים וחיל הפה וחיל השם והתותחנים וכל מיני יחידות שהודיעו מעל דפי העיתונים שהם לא מתנדבים למילואים בגלל ביבי ובגלל רוטמן ובגלל יריב לוין ובגלל מהפכה והם לא מתנדבים יותר לצבא. עכשיו כאן צריך להבין משהו. האויבים שלנו באמת לא הבינו מה זה פסקת התגברות. הם לא היה להם שום מושג מה זה עילת הסבירות. זה לא מדבר עליהם. גם כל ההסברים לדעתי לא הבינו. במידתיות? רגע, לדעתי לא מדבר עליהם. וההרכב ועדת הבחירת שופטים, זה באמת לא דיבר עליהם, כי הם לא מבינים מה ההבדל בין הרכב זה להרכב אחר. אבל מכתבים של טייסים שלא מתייצבים לשירות במילואים, את זה הם מבינים יופי. ואותו דבר כל מיני חיילים אחרים שהודיעו כל פעם, כן, בעצומות כאלו ואחרות, את זה הם הבינו מצוין. וכל פעם שהתפרסמה עוד רשימה ועוד רשימה, אלה יצאו לרחובות עם סוכריות וחילקו לחבר'ה. למה? כי הצבא מתפרק. זה הייתה כל פעמים התמונה אצלם. זאת אומרת, המכתבים הללו ניפחו להם את בלוטות הג'יהאד. מה שבעצם הביא אותנו לכוונה, למרכיב השני, המרכיב הנפשי. כשהם רואים את צה"ל הולך ויורד, ומצד שני את הכוח שלהם באופן יחסי הולך וגדל, בגלל שצה"ל הולך להתפרק, ואותה שקמה ברסלר כותבת באחד הפוסטים שלה, שבאוקטובר לא יהיה צבא. יש את זה, מופיע עד היום באינטרנט. אפשר לקרוא את זה. כן? שביבי שידע שבאוקטובר לא יהיה לו צבא. ראיתם את הדבר הזה? לא. תחפשו, שקמה ברסלר, באוקטובר לא יהיה צבא, תמצאו את זה מיד. אוקיי? זה מה שכתבה. זאת אומרת, אז אם היא כותבת את זה, והיא ציונית, ואחרים לא אומרים, נו, אז יהיה צבא? לא יהיה צבא. זאת אומרת, בראייתם, היכולת הישראלית הולכת ויורדת, ולעומתה היכולת שלהם הולכת וגדלה, יחסית. ככה זה בעולם. בהיבט של הכוונה והרצון והמוטיבציה, פה צריך להבין את הראש של החבר'ה הללו. הם נקראים חמאס. מה זה חמאס? ראשי תיבות של? חרקת אל-מוקאומה אל-אסלאמיה. חרקת אל-מוקאומה אל-אסלאמיה, תנועת ההתנגדות האסלאמית. לא הערבית ולא הפלסטינית ולא כלום. לא גם. האסלאמית. זאת אומרת, מה שעומד מאחורי הרעיון שלהם זה האסלאם. אוקיי? הדת.
אוקיי? משם הם שואבים את הרעיונות. איך אני יודע? תקראו את אמנת החמאס. אחרי ההרצאה, כל אחד יעלה לאינטרנט וחפשו בעברית אמנת החמאס. יש את זה בעברית, יפה, מתורגם יפה, צריך קצת זמן לקרוא את זה, זה מסמך לא קצר. חובר ב-1988 אחרי שפרצה האינתיפאדה הראשונה. המסמך הזה רצוף בפסוקים מהקוראן, לא רק מהטקסטים שחוברו עכשיו, טקסטים מהקוראן וגם מהחדית', זאת אומרת התורה שבעל פה האסלאמית, שהיא גם כן מיוחסת למוחמד, דברים שהוא אמר או לא אמר. דוגמה לחדית' מאוד ידוע שהוא מצוטט שם באמנה האסלאמית, כך זה נקרא, כן, שפלוני בשם פלוני אמר בשם מוחמד שלא תקום השעה, זאת אומרת לא תגיע אחרית הימים עד אשר יילחמו המוסלמים ביהודים ויהרגו אותם, עד כדי כך שאם יהודי יברח ויתחבא מאחורי עץ או סלע, העץ והסלע יפתחו את פיהם ויקראו, הו מוסלמי, בוא, מאחורי מתחבא יהודי, בוא תפוס אותו. בוא תפוס אותו. אוקיי? כל העצים ישתפו פעולה עם העניין הזה, חוץ מעץ אחד, עץ הררקד. בערבית זה עוזרד בעברית. תאמינו לי, אני לא יודע מה זה עץ עוזרד, בחיים לא ראיתי. מה, אני לא יודע שראיתי אותו. מישהו מכיר, מישהו יודע לזהות עוזרד? קצת דומה לזית. קצת דומה לזית. אבל שיח. זית אני יודע. יש לו כזה בחצר פשוט. הפצה מהירה של הסרט. יש פה הוראה ברחפן. עוזרד? אני שם שלא מלשין. בקיצור, אל תתחבאו מאחורה. להפך. לא, להתחבא מאחורי עץ עוזרד, מכיוון הוא היחיד שלא על שיט. שהעץ הזה הוא עץ של היהודים, והוא לא ישתף פעולה עם המוסלמים בנושא הזה. זה חדית' מיוחס למאה השביעית. נו, זה רלוונטי לימינו, ישאל השואל, מה, הם מאמינים בדברים האלה? אז א', כן. ב', הקוראן והחדית' הם נצחיים, הערך שלהם נצחי. ג', קיבלתי זה לאחרונה, סיפור לא נורמלי. יהודי שסיפר לי שהוא עובד במפעל, ויש לו שם חבר מוסלמי. חבר טוב מאוד, באמת, המשפחות חברות והכל, נפגשים בחגים, מבקרים אחד את השני. יום אחד החבר לוקח אותו הציד, אומר, תקשיב טוב, יש לך בית, יש לך גינה, תיטע עצי עוזרד. ככה מייעץ לו החבר המוסלמי. למה הוא אוהב אותו? הבנתם? עד לכך, העסק הזה עדיין רלוונטי. הם מאמינים שעץ הררקד, העוזרד, יעזור ליהודים ביום הדין, והוא רוצה את טובתו של אותו יהודי, שיהיה לו איפה להתחבא. אוקיי, זה סימן עד כמה הדבר הזה רלוונטי עד היום, כולל הציטוט באמנת החמאס מ-1988. זאת אומרת שהתפיסות האסלאמיות הם אלו שעומדות מאחורי האידיאולוגיה שלהם, זו שמניעה אותם לפעולה. עכשיו צריך להבין לכן את הראש האסלאמי, איך הוא מסתכל עלינו כדי לגזור משם את המעשים. דבר ראשון, על פי האסלאם, הדת היהודית היא דין בטל, דת בטלה. לא קיימת. למה? הם לקחו את תיאוריית ההחלפה הנוצרית צעד אחד קדימה. הנצרות החליפה את היהדות. האסלאם הגיע לעולם בשביל להחליף את הנצרות שהחליפה את היהדות. זאת אומרת שהיהדות והנצרות הם דין בטל, דת בטלה, ואילו האסלאם לבדו הוא דין חק, דת אמת. אוקיי? היהודים והנוצרים ריירו בדלו, זאת אומרת זייפו וסילפו את כתבי הקודש, ולכן אללה לקח מהם את הבשורה ונתן אותה למؤמנים, זאת אומרת למאמינים שהם כמובן מוסלמים, ונתן להם קוראן ערבי מובין, זאת אומרת קוראן בערבית, שפה ברורה, והוא ברור לחלוטין, מובין, זאת אומרת עכשיו אי אפשר יותר לזייף אותו, ושומריו הנאמנים הם המוסלמים, אחרי שהיהודים והנוצרים זייפו וסילפו. כעונש, אללה לקח מהם את הבשורה, ובעצם כל נביאיהם הפכו למוסלמים. אברהם, יצחק ויעקב ומשה ושלמה וגם ישו, כולם מוסלמים. הם נביאי האסלאם גם. ולמי שלא יודע, דוד ושלמה גם הם מוסלמים, ושלמה בנה מסגד בירושלים.
אוקיי? מה עוד? כולם הרי היו נביאים, והם ידעו שהיהדות והנצרות עתידות להתבטל, ולכן ברור שהם היו מוסלמים. אוקיי? זאת, האסלאם בא לעולם בשביל לרשת את הדתות הקודמות, לקחת כל מה שהיה שלהם, כי הוא דין אמת, דת אמת, והם דתות של שקר. לכן למשל, הנצרות, האסלאם הפך כנסיות למסגדים. מי שביקר באיסטנבול, איה סופיה, כן, אותו מסגד ענק שנמצא שם, היה פעם כנסייה שקראו לה אגיה סופיה, שהאסלאם הפך לאיה סופיה. המסגד האומיים בדמשק היה כנסייה בעבר. מסגד הקשתות ברמלה היה בעבר כנסייה. בספרד בסוף מקומות, בסיציליה, כל המקומות שהם שרדו בהם הפכו כנסיות למסגדים. מכיוון שמישהו צריך כנסיות עם הנצרות, אותו דבר בכנסת. אם אלו ואלו הפכו להיות לדין בטל, דת בטלה, והאסלאם יורש אותם ולוקח קומה שלהם. אז זה דבר ראשון, היהדות דת בטלה. לכן אין שום היגיון להקים מדינה יהודית. ולכן מדינת ישראל אין לה שום בסיס חוקי. מכיוון שאין דת יהודית, אז למה צריך מדינה יהודית? אוקיי, אז זה דבר ראשון, הבעיה הדתית של מדינת ישראל, שכל קיומה הוא מנוגד לתפיסה האסלאמית. זה דבר ראשון. דבר שני, העם היהודי איננו עם, אלא קהילות, ששייכות לכל אומה ולשון. יהודי באמריקה הוא אמריקאי יהודי. בסדר, יש גם אמריקאים נוצרים, יש אמריקאים מוסלמים. הוא אמריקאי, כן, העדה היהודית באמריקה היא עדה יהודית, אמריקאית יהודית, בסדר. היהודי במרוקו הוא ערבי מרוקאי יהודי, כמו שיש ערבי מרוקאי מוסלמי, אותו דבר. יהודי בעיראק אותו דבר, יהודי ברוסיה אותו דבר. זה רוסי, הוא עיראקי, בסדר, יהודי. הדת לא יוצרת עם. ובעניין הזה הם משליכים עלינו את המצב אצלם. למה? כי האומה האסלאמית היא לא מוצא אתני. כי באסלאם יש גם ערבים, וגם פרסים, וגם טורקים, וגם קורדים, וגם בלוצ'ים, וגם אזרים, והזרה, וכן, כל מיני עמים, כן, יש בעולם האסלאמי. והדת האסלאמית האחת לא הפכה אותם לעם אחד. כי אלה ערבים, אלה פרסים, אלה טורקים, אלה קורדים. זאת אומרת, למה שהיהדות תהפוך את הקהילות היהודיות לעם אחד, כאשר אנחנו מכירים דת האסלאם שהיא לא הופכת את העמים השונים לעם אחד. אז הם משליכים עלינו את המצב אצלם. והם לא מקבלים את הנרטיב היהודי שאומר שבגלל שאתה יהודי, אז לא משנה אם אתה מתימן או מארצות הברית, אתה עם אחד. אוקיי, אז זה העניין שלהם. היות שאין עם יהודי, לא צריך מדינה יהודית. כי אין עם כזה. אז זה דבר שני. דבר שלישי, הבעיה של מדינת ישראל זה הקרקע, האדמה. זו אדמת פלסטין. לפי השיטה אתם מעדיפים הרבה מדינות יהודיות? לא. אתה חוזר לאמריקה. עם אחד, אבל יש הרבה יהודים. לא. היהודים יחזרו לאמריקה ולרוסיה ולרומניה ולגרמניה ולעיראק ולמרוקו. ויהיו במדינות ההם. כמו שבאסלאם יש בשיטתם, הרבה מדינות אסלאמיות. יש מדינות אתניות. האסלאם הוא דת. האסלאם הוא לא לעניין של מדינה. האסלאם לא יצר מדינת האסלאם. אלא יש מדינות. מבוסס על עמים. ולכן היהודים צריכים להיות, הם עמים, כן? אחרים. אלה רוסים, אלה אמריקאים, אלה מרוקאים, אלה עיראקים. צריכים לחזור לשם ולהיות שם, כמו אחרים. זה הראייה שלהם. הגורם השלישי זה הגורם הטריטוריאלי. ארץ פלסטין היא ארץ אסלאמית. כי לכל ארץ באסלאם יש רק כרטיס כניסה. אין כרטיס יציאה. זאת אומרת שכל ארץ שאי פעם הייתה אסלאמית, תחת שלטון האסלאם, חייבת להישאר כך לעולמי עד ולנצח נצחים. נכון שגם ארצות שהן לא אסלאם צריכות להפוך להיות אסלאמיות, אבל דבר ראשון צריך לאסלם מחדש, או להחזיר לאסלאם את המדינות, את הארצות שאי פעם היו אסלאמיות. למשל, ספרד. היא הייתה אסלאמית מהפלישה האסלאמית ב-711 לספירה, עד שלהי המאה ה-15, עד שהסתיימה הרקונקוויסטה,
כן, הכיבוש מחדש של הנוצרים, ולכן היא הייתה תחת שלטון האסלאמי כ-700 שנה, תלוי איזה חלק מדברים, ולכן היא חייבת לחזור להיות אסלאמית. האי סיציליה, אותו דבר, חלקים גדולים בבלקן, איפה שהיום יוון, מה שהיה יוגוסלביה וכל הרפובליקות היום, כל הדרך צפונה עד שערי וינה, איפה שהם הובסו ב-11 בספטמבר של 1683. עד לשם הגיעו סוסיהם, ולכן עד שערי וינה מגיע הארץ האסלאמית, שחייבת לחזור להיות אסלאמית. ולכן גם פלסטין זו ארץ אסלאמית, ולכן אין שום היגיון ואין שום הצדקה להקים עליה, להוציא אותה מתחום האסלאם ולהקים עליה מדינה של עם לא קיים, שהדת שלו היא דת בטלה. אוקיי? עכשיו, לא רק זה, אלא ארץ ישראל וכל המפעל הזה ששמו מדינת ישראל, הוא בכלל תוצאה של קונספירציה מזימה יהודית נוצרית כנגד האסלאם. למה? בלפור, זה שהתחיל את זה עם הצהרת בלפור, כמו שקוראים הבטחת בלפור, שהייתה ב-1917. מה בלפור? בלפור הוא אוונגליסט נוצרי. זאת אומרת, נוצרי דתי, שמאמין שאם כל היהודים יבואו לארץ ישראל, אז המשיח שלהם יחזור מהמתים. בסדר, זה מה שהוא מאמין. ולכן מכאן הוא מבטיח ליהודים את ארץ ישראל. מה זה, של אבא שלו? זה של אמא שלו? זה של בריטניה בכלל? מה פתאום? זה ארץ אסלאמי. אז נכון, הבריטים והצרפתים הביסו את העות'מאנים. נו, אז מה, זה אומר שהם יכולים לתת את הארץ הזאת ליהודים? מה, מי נתן להם את הארץ הזאת? זה ארץ אסלאמית בכלל, ששייכת לעמי המקום. בלשון הערבית, מן לה ימלק, עתה למן לה יסתחק. מי שהאדמה לא בבעלותו, נתן את זה למי שזו לא מגיע לו. זה הצהרת בלפור, שהיא לחלוטין לא לגיטימית, לחלוטין לא חוקית בעיני האסלאם, כי זה לא מקובל הדבר הזה בכלל. אוקיי? להוציא... מי? אתם הנוצרים, אוכלי החזירים, שותי היין, אתם תיקחו ארץ אסלאמית ותיתנו אותה ליהודים? למה מה? מי נתן לכם את הארץ הזאת לתת את זה ליהודים? ככה מסתכלים על הצהרת בלפור, שלא לדבר על החלטת סן רמו מאפריל 1920, שאימצה, כן, חבר הלאומי מאמץ את הצהרת בלפור, והופך את ההצהרה הזאת למסמך בינלאומי, מחייב עד היום. אוקיי? זה לחלוטין. מה? יפן שיושבת שם ומצביעה. מי לעזאזל נתן את הארץ הזאת ליפן? או לרוסיה, שגם היא מצביעה בעד הדבר הזה. מי נתן את זה למדינות הללו, לתת את זה ליהודים? מה פתאום? לכן כל ההחלטות הללו לא מקובלות עליהם לחלוטין. ולכן הארץ הזאת עדיין היא ארץ אסלאמית, פלסטין במלואה. ולכן הכיבוש זה לא רק מה שקרה ב-67, המקום הזה בירושלים למשל, זה גם בארי וגם כפר עזה וגם ניר עוז, הכל כיבוש. מה ההבדל בין כיבוש 48 לבין כיבוש 67? אין הבדל, זה כיבוש וזה כיבוש. ולכן מדינת ישראל, כולה, from the river to the sea, אין לה שום זכות קיום על פי התפיסה של החברה הללו. אפשר שאלה רגע? כן. אז איך הם מסתכלים על ההיסטוריה שקדמה לכיבוש האסלאמי שהתרחש אי שם לא זוכר איזה שנה אמרת, אבל הם מכחישים אותה לגמרי, או שהם מנתבים אותה לטובת אינטרסים אסלאמיים? מה, זה שהיה פה פעם בית יהוד, שהיו פעם בית ראשון, בית שני? פעם לכמה מאות שנים, כן. לא, זה מה שאני שואל, הם מעוותים את זה לטובת אינטרסים אסלאמיים, או שהם מכחישים לגמרי? כל מה שקדם לאסלאם לא שייך. בטל מן העולם. האסלאם הגיע בשביל לפתוח את המסלול הנכון של העולם, כשכל העולם צריך להיות תחת שלטון אללה. עד עכשיו היו מדינות, היו עמים, היו מלחמות, עכשיו צריך להחיל שלום על כל העולם, בכך שכל העולם יהיה תחת השלטון הנכון, שלטון אללה. דרך הספר שלו, כן, הקוראן. ואיך הם פועלים באזור של ספרד, סיציליה, בלקן, כל מה שציינת? גם יש השתלטות או ש... היום יש ג'יהאד ההגירה וג'יהאד הילודה. משהו כזה, רגוע. בראייתם עוד 20, 30, 40 שנה מקום שלהם. אתה צופה שתהיה מלחמה שם עליהם? לא יודע. זה צריך לשאול את הספרדים. מה הם יעשו עם הדבר? אבל זה כאילו היד שלהם משתלט על המקומות האלה חזרה. זה היעד של האסלאם. לפרוס את האסלאם על
כל מה שאפשר. מה שאתה אומר, אוקיי. זה כל הערבים כאילו, יש להם את האינפורמציה הזאת בראש? או זה בספרים. האם כל אחד מיישם את כל דבר בכל רגע, לא ברור. לא, אם הם יודעים את זה. תראה, יש הרבה שם ששותים אלכוהול ואוכלים חזירים. בסדר, יש גם כאלו. הם נבדלים זה מזה במידת המחויבות שלהם למצווה. אני מדבר כרגע מה צריך להיות. מה כל אחד עושה בסופו של דבר זה עניין של החלטה אישית. הם יודעים אבל מה זה. בוודאי. אוקיי, אז זה הסיפור של מה שנקרא, מה דוחף אותם להילחם כנגד מדינת ישראל. אבל זה לא רק זה. מה שקרה ב-67 זה אסון גדול יותר מאשר 48. למה? כי ב-67 מדינת ישראל השתלטה על ירושלים המזרחית. והרב גורן אז רוצה להקים בית כנסת על הר הבית. בצד, במקום שהיום מתירים ללכת בו, כי זה לא קודש על ידי חז"ל, ואני לא נכנס פה לשאלה אם ראוי או לא ראוי לעלות על הר הבית. אני אומר, הרב גורן יחד עם גיסו, הרב שאר ישוב הכהן, הרב של חיפה, רצו להקים בית כנסת בפאתי הר הבית, בצד הצפוני, שלא יהיה על יד מסגד אל-אקצא שנמצא בדרום. כמובן שדיין שם לזה רגל, אומר לא יהיה על גופתי המתה, והתוכנית הזאת. אבל יהודים היום עולים להר הבית ורוצים להתפלל שם. ומבחינתם, שמוסלמים, הדבר הזה הוא האסון הכי גדול. למה? כי אם יהודים מתפללים על הר הבית, זה בעצם השלמה של החזרה של היהדות לחיים. כי כל המדינה, בזה שיש מדינה יהודית, וזה שכן, יש לה צבא, ומשטרה, ומשמר גבול, וממשלה, וכל אותם סממני ריבונות והארץ, זה אומר שהיהדות חזרה לחיים. ויהודים שמתפללים בהר הבית זה בכלל הקצה של ההצלחה היהודית לחזור לחיים. מה יהיה עם האסלאם? שהגיע לעולם בשביל לבטל את היהדות, לבוא במקומה, לרשת את כל מה שאי פעם היה יהודי, להחרים. אבל אם היהדות חוזרת לחיים, מה מקומו של האסלאם בעולם? ולכן מבחינתם, כל מדינת ישראל, כל קיומה, ובוודאי פעילות בירושלים ובהר הבית, זה מבחינתם איום תיאולוגי על האסלאם, לפני שזה בעיה טריטוריאלית, בעיה לאומית, בעיה משפטית, או כל בעיה אחרת. זה דבר ראשון בעיה דתית. הבסיס זה הבעיה הדתית. שהם לא מסוגלים לתפוס מתוך תמונת העולם האסלאמית שלהם את קיומה של מדינת ישראל, את פעילותה ואת הכוח שיש לה והנוכחות שיש לה. וזה מבחינתם יהרגו ואל יעברו. כי זה איום על עצם קיומו של האסלאם על פי התפיסה שלהם. מי יותר קיצוני בדבר הזה, הסונה או השיעה? בשניהם יש קיצוניים, אבל הבעיה לא הקיצוניות, כי זה שמדינת ישראל אין לה זכות קיום זה גם אש"ף חושב, והוא לא ארגון שמציג את עצמו כארגון אסלאמי. אבל תראה, זה דוגמה, זה צעיף שמייצר את הרשות הפלסטינית. וזה הדגל הפלסטיני כאן, רואים לחוטים. אוקיי? לא עשו לך בידוק? מה זה? לא עשו לך בידוק? זה אני עובר גם בשדות תעופה, גם בכנסת. זה הדגל של אש"ף. אוקיי, צד אחד, אל-קודס לנה, זאת אומרת ירושלים שלנו. ממתי? לא חשוב. זה ירושלים שלהם. צד שני, פלסטין. השלמה. From the river to the sea. זאת אומרת, הם מבינים את הקשר. כי אם ירושלים תהיה שלהם, לכן דורשים את ירושלים. גם כל הארץ תהיה שלהם. למה? כי בלי ציון אין ציונות. ואת זה הם מבינים יותר טוב מהרבה יהודים. שקוראים לחלק את ירושלים, כל מיני ארגונים כמו עיר עמים, עמק שווה, או כל מיני כאלו ארגוני הקרן החדשה לישראל, שקוראים לחלק את ירושלים, לתת להם את האגן הקדוש, שיעזבו אותנו במנוחה. אוקיי? הם לא מבינים שהתוכנית שלהם היא From the river to the sea. יש מי שחושב שאם אתה מסביע את הקרוקודיל, אז הוא יעזוב אותך לגמרי. עד הארוחה הבאה הוא יאכל גם אותך. וזה העניין שלהם. וזה לא ארגון דתי, או ארגון שלא מציג את עצמו כארגון דתי. אוקיי? אז גם הם, אפשר לדבר על חמאס. אגב, גם חמאס די מראים את זה, זה צעיף של חמאס.
שקיבלתי באוניברסיטת ביר זית. יום אחד ביקרתי שם, קיבלתי ממקובה, קיבלתי זה, ואני כן, קיבלתי. גם פה, שימו לב למפה, גם פה רואים את המפה של ישראל, כן, from the river to the sea, פה מטולה, פה אילת, ופה יש ספר פתוח עם פסוק מהקוראן, שאומר, והכינו נגדם, נגד הכופרים, מה שיש בידיכם מכוח וסוסים רתומים, כדי להטיל פחד, טרור, כדי להטיל פחד בליבות אויביכם ואויבי אללה. זה פסוק שמופיע כאן, זאת אומרת, טרור. זה הפרשנות הפשוטה ביותר של הפסוק הזה. המצווה מדאורייתא, זאת אומרת, מהקוראן, להטיל טרור, פחד בליבות אויביכם ואויבי אללה. אוקיי? אז זה סניף חמאס. לצורך העניין, המפה היא אותה מפה. גם של החמאס, גם של אש"ף. אוקיי? למי שחושב שאש"ף יחליף את החמאס, אז מה ההבדל? בכל מקרה, מכאן נובעות המוטיבציות לחסל את מדינת ישראל בשם האסלאם, לכן חמאס, כן? תנועת ההתנגדות האסלאמית, שהיא יונקת את כל התפיסות עולם הללו כלפי ישראל מהמקורות האסלאמיים, זו התפיסה האסלאמית, לא הרדיקלית, התפיסה האסלאמית הרגילה. כן. לבקש בעצם ממישהו מוסלמי להכיר במדינת ישראל זה אוקסימורון? הוא לא יכול בעצם? אני יכול לצטט את מובארק, שלא היה ציוני גדול. הוא אומר ככה, 1000 שנים יעברו ואני לא אכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית. אני מכיר במדינת ישראל כמדינת ישראל, נקודה. ההבחנה הזאת בין קיומה של המדינה כעובדה קיימת בשטח, ובין הכרה בה מלכתחילה כמדינה בעלת זכות קיום בשביל העם היהודי, זה ההבדל. מכירים בה בדיעבד כישות עם גבולות, עם טריטוריה שאין אפשרות להביס אותה, ולכן עושים איתה הסכמים כאלו ואחרים, מהסכמי שביתת הנשק כבר ב-49, עד הסכמי אברהם, שהם הכל כלול, כולם מכירים, אגב, גם האמירויות, עם כל הכיף של ההסכם הזה והכל, הם לא הכירו במדינת ישראל כמדינת העם היהודי, שיש לה זכות קיום מלכתחילה. וצריך להבין את הדבר הזה. הם לא יכולים בעצם. הם לא יכולים. אין להם שום אפשרות. כי אם אתה אומר את זה, אתה בוגד באסלאם. ולכן הפלסטינים לא יעשו איתנו שלום לעולם אם לא ניתן להם את ירושלים. כי אם הם יוותרו על ירושלים, הם יחשבו כבוגדים באסלאם. לא יוכלו להראות את הפרצוף שלהם בשום מקום בעולם האסלאם. ולכן אני מאמין להם. זה עריקת שחיקתמיה. היה אומר את זה קבוע. בלי מזרח ירושלים אנחנו לא נקים מדינה. ואני מאמין לו. מכיוון שהתפיסה היא דתית, ולא תפיסה סתם טריטוריאלית כזאת או אחרת. זו שאלה? אני מדמיין סיטואציה... השאלות מצוינות, כי הם אפשרות לי לשתות. כן, זהו, זה המטרה. שאלה ארוכה יונתן. כן, זהו, זה ארוכה. אני מדמיין סיטואציה כאילו הפוכה, שעכשיו, יודע מה, יושבים פה חבר'ה מוסלמים, ויש מרצה שנותן הרצאה על היהדות. הוא אומר להם, תקשיבו, היהודי, המטרה שלהם זה למחות את זכר עמלק, והם צריכים לאחד את כל 7 עממים, ואסור להם לאכול ביחד עם גוי, והנזקים שבהמה עושה ליהודי, אתם חייבים, ואם יהודי מזיק לבהמה שלכם, אז הם פטורים, כאילו, זה היהדות באופן מאוד מאוד פונדמנטליסטי כזה. כשלנו, שאנחנו כאילו חיים את היהדות, ברור שיש איזשהו פער מסוים בין כל מיני אמירות לבין המציאות, גם הטמנו לתוכנו כל מיני ערכים שאולי היום אסור לקרוא להם ככה, אבל ליברליים ודברים כאלה, ואנחנו מבינים שזה יותר מורכב. בוא נשאל אותך שאלה תיאורטית. עכשיו יבוא לפה לתוך החדר אדם, שאומר אני עמלק, והוא מראה לך את כל שרשרת היוחסין שלו שהולכות עד הגג. אתה חייב להרוג אותו או לא? לכאורה כן. לא לכאורה, כן או לא? כן. האם אני אעשה את זה? נראה לי ש... הבנת? לזה אני מתכוון. לא, אבל הוא שואל. אבל אני לא פרקטית זה לא יקרה. רק יש הבדל אחד קטן. הוא עם עמלק, עם מגילת יוחסין, זה תיאוריה. מדינת ישראל כמדינת העם היהודי זו עובדה מול העיניים. לא, השאלה שלי היא כאילו, כשאתה, כל התיאור שלך, האם הוא בעצם מתאר את רמת האידיאל שלהם, שהם מבינים שהוא עוד לא יכול להיות נוכח במציאות, שהם מבינים שיש פה הלכת הלשיחה כזה, או שלא, שזה כמו אצלנו כזה. אתה בעצם שואל... אני אחדד, הפועל המוסלמי שבא ועובד פה בבנייה, בסדר? כן. הוא חושב שצריך, הוא מאמין בזה, בכל הערכים האלה, והוא חותר לפעול להם בכל רגע נתון? לא. כן ולא.
כן לזה ולא לזה. למה? באסלאם יש, כמו בתרבות השבט, יש דבר שנקרא הודנה. על פי המינוח האסלאמי זה נקרא שלום חודייביה. שלום חודייביה זה שלום שעשה מוחמד עם הכופרים של מקה בשנת 628, כשהוא היה חלש והם היו חזקים, ובאיזשהו קרב שכמעט נכנסו וחיסלו אותו, הוא הבין שאין ברירה, צריך לעשות להם שלום. נתן להם שלום זמני. ל9 שנים, 9 חודשים ו9 ימים. כן, שלום חודייביה. הוא הפר אותו אחרי 2 כשהם נרדמו בשמירה. כשהם חשבו שהוא מורתע ומוכל. אוקיי? אז הוא נתן להם מה שנתן, ובסוף הגיע בקיצור שלום זמני. אוקיי? מה אני אומר? אם ישראל תהיה חזקה, מרתיעה, מסוכנת, היא תקבל שלום זמני. על פי המפתח האסלאמי, כי מה שעשה מוחמד זה מופת לכל הדורות. הוא הרי היה מעסום, לא מסוגל לטעות, כי הוא היה מהדי, מונחה על ידי אללה. ולכן, כל מה שהוא עשה זה מעשה אידיאלי, כך צריך להתנהג. ולכן מותר למוסלמי לתת שלום, לחיות עם הכופר, כל עוד הכופר חזק, וכשהכופר ירדם בשמירה, נעשה מה שצריך. זה הסיפור. בינתיים יש גם בדנא נעיש, צריכים לחיות, אז באים לעבוד גם בהתנחלויות, מתוך תוכנית לקחת את הבתים הללו ביום יבוא, כי אני בניתי את הבית הזה. כן, דוד. מעבר לפועל ערבי שבא לעבוד כאן, האם אפשר להגיד שהסכמי שלום, במרכאות עם מצרים וירדן, זה לא הסכמי שלום, אלא זה הסכמי של אילו חמה זמנית? תראה, כשסאדאת רצה לעשות איתנו שלום, הייתה לו בעיה. כי הייתה פתווה משנת 55 כמדומני, של אל-אזהר, המוסד האסלאמי העליון של מצרים, שחייב אותו, כמובן זה, הוא ניסח להם, חייב אותו, את גמל עבד אל-נאצר, לצאת לג'יהאד נגד ישראל, או עד שהיא תיפול, או עד אחרית הימים, מה שיבוא קודם. אוקיי? איך יכול סאדאת בשנת 77 להתחיל הסכם שלום עם ישראל, וב-79 לחתום עליו, כשיש כזאת פתווה? אז סאדאת הבין שיש לו בעיה. אז הוא פנה אל אל-אזהר בשאלה, האם מותר לי לעשות שלום עם היהודים? עכשיו הם, דבר ראשון, מקבלים את המשכורת שלהם ממנו, אז הם הבינו מה הם נדרשים להנפיק לו. ב' הם כתבו לו, לא רק זה, כמו שנביאנו מוחמד נתן שלום זמני לכופרים של מקה, כשהם היו חזקים, אנחנו גם כן, נכשלנו ב-48, נכשלנו ב-56, נכשלנו ב-67, גם 69-70, מלחמת ההתשה לא הייתה מוצלחת במיוחד, וגם נכשלנו ב-73, למרות ההפתעה בהתחלה, היהודים הפכו את הקערה על פיה, ושרדו, ואפילו אפשר להגיד, והביאו את המלחמה עד הקילומטר 101 מקהיר. אז אין ברירה, היהודים לא מנוצחים. אז אתה יכול לתת להם שלום כמו שנביאנו מוחמד בן עבדאללה, כן, עליו התפילה והשלום, נתן לכופרים של מקה בחודייביה. אוקיי, זה ברור שזה מבוסס על אותו תקדים. ירדן לא מצאתי את ההקשר של חודייביה, גם לא חיפשתי, אבל ערפאת, על הסכמי אוסלו, השכם והערב דיבר על זה, גם ביוהנסבורג אבל גם בארץ, שזה הסכמי חודייביה, ואכן הוא הפר את ההסכמים איתו בספטמבר 2000, כשהוא פתח את האינתיפאדה השנייה, כי גם זה היה זמני. זאת אומרת, הסיפור הזה של מוחמד והסכמי חודייביה עדיין חיים וקיימים. זאת אומרת, המוסלמים כעדה, כקבוצה, הם לא מתאבדים. אם הם רואים אויב חזק, אויב נחוש, אויב ערני, אויב שמחכה להם עם נבוט לא נורמלי, יתנו לו שלום זמני. אוקיי? כן. אני שם שנייה את ערביי עזה בצד. ערביי יו"ש וישראל, יש סטטיסטיקה על כמה מהם הם אדוקים, כמה חילונים, כי כאילו אני מבין שמה שאתה אומר זה כאילו זה כמו החרדים שלהם, אז זה התפיסה כאילו, זה הארדקור, אבל בפועל כאילו אני מניח שיש גם שם כזה סוג של רצף של כמה מוסלמי אתה, או שכאילו, אם אתה מוסלמי אז אתה ככה? אין באסלאם חילוניות. אין חילוניות באסלאם. למה?
אצלנו התפתחה החילוניות על רקע האמנציפציה, ואנשים רצו להיות יהודים גם אם אתה לא שומר תורה ומצוות, גם לא מאמין בקדוש ברוך הוא בכלל. אתה עדיין יהודי בזכות הסיפור האתני. אתה יהודי על פי השיוך האתני שלך ולא על פי השיוך הדתי. אוקיי? זה היום, זה מה שנתן הכשר מלכתחילה להיות יהודי שאיננו שומר תורה ומצוות, ועדיין הוא יהודי. יהדות זה לא דת, זה לאום. בדיוק, היהדות היא לאום ולא דת. אוקיי? זה התפתח אצלנו. בעולם האסלאמי לא יכול להיות כזה דבר, מכיוון שהאסלאם איננו מוצא אתני. המוצא האתני זה משהו אחר, זה ערבים, פרסים, טורקים, קורדים וכו'. האסלאם זה רק דת. אם אתה מוריד מעצמך את הדת, כבר אין לך שום שיוך אסלאמי שאיננו דתי. למה? כי אין דבר כזה. כי השיוך האחר, הלאומי, הוא ערבי, פרסי, קורדי, טורקי וכו'. אוקיי? לכן אין אסלאם חילוני. אז איך יש דבר כזה ערבי ישראלי? לא, מה שיש, זה יש אנשים ששומרים יותר מצוות, ויש אנשים ששומרים פחות מצוות, ויש כאלה ששומרים 300 בכלל מצוות, אבל אף אחד לא יגיד לך, עזבתי את האסלאם. כי אם הוא יגיד, עזבתי את האסלאם, דינו להתקצר בראש, הוא מורתד. איך יש מוסלמים שהם ערבים ישראלים? זה כאילו, זה ממש, זה סתירה בין כל מה שאמרת לא, למה שהם. ישראל חזקה, אין להם ברירה. מקבלים את ישראל, לא מכיוון שאוהבים אותם, כמו שהיו מוסלמים תחת שלטון הנוצרים, בספרד נשארו מוסלמים, וחיו תחת השלטון הזה, מורידים את הראש. גם תעודת זהות לשלם מיסים, הם סבבה עם זה? כאילו, לא מצליח להבין. אין ברירה, בגלל נעיש, צריכים לחיות. מה אתה רוצה שנעזוב את הארץ ונשאיר אותה לידי... תראה, זו התנועה האסלאמית אומרת. מה אנחנו? זאת שבכנסת, מנסור עבאס. מה אתה רוצה שנעשה? ישראל נכפתה עלינו, ישראל כבשה אותנו, ישראל מדכאת אותנו. אז מה, שנעזוב הכל, נברח וניתן ליהודים את כל הארץ? לא, אנחנו עושים מה שאנחנו יכולים במסגרת כללי המשחק, בתקווה לימים טובים יותר. עברו ממש הכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית. מי? מנסור עבאס. לא הכיר בה. אני עצמי דיברתי איתו אישית. שאלתי אותו אם הוא מכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית. הוא אומר לי, מקודם תגיד לי מה הזכויות שלי כמוסלמי במדינה יהודית, אחר כך נדבר איתך. הוא לא יצא בהצעה שהוא מכיר ב... לא. לא. מעולם לא. הוא אמר את מה שהוא צריך בכנסת, בשביל הכנסת, הוא לא... אז יכול להיות שהוא פשוט שיקר, והוא לא מאמין. יש מה שנקרא תקיע באסלאם, שזה להגיד את מה שהאויב רוצה לשמוע כדי להרדים אותו. זה יש בהחלט, ולדעתי כל ההתנהגות שלהם זה תקיע. תהליכי המודרניזציה לא עושים משהו בחברה הערבית? כי אתה בעצם מייחס את הכל לאיזה מין כזאת ערבית, משחקים אותה בינתיים. תראה, הרבה שואלים את השאלה הזאת, וזו שאלה שהיא נובעת מתוך המצב שלנו. שאצלנו עברנו תהליך ב-200 שנה האחרונות, של תהליך של מודרניזציה, של מה שנקרא דה-יודיפיקציה, בהיבט של פריקת הכללים של היהדות, גם עם כללים רעיוניים, גם עם כללים של התנהגות, ובסדר, השאלה היא מה קורה שם. אתה לא רואה תופעה רחבה. יש כמובן אנשים שעוזבים את האסלאם. מי שבאמת לא רוצה את זה, מתנצר או מתייהד, מחפש מסגרת אחרת. זה יש, ודאי, יש ולא מעט. כן. מרדכי, אתה מטיף הרבה שנים ובצדק, אחד החטאים שלנו, כיהודים בארץ, שאנחנו לא מבינים או לא לומדים ערבית. כי הערבית היא המפתח. לא, שנייה, ובצדק אמרתי. השאלה שלי אולי זה שאלת קיטבק, אוקיי, אבל עברית אנחנו מבינים, וגם אנגלית אנחנו מבינים. למה אנחנו אטומים לדוקסה שלהם שאומרת וחוזרת שהמטרה שלהם זה לחסל אותנו? למה אנחנו... תראה, אנחנו כיוון התפילה התרבותית שלנו זה לונדון, פריז, ניו יורק, וושינגטון, לוס אנג'לס. החברה הישראלית, מאיפה היא שואבת את הרעיונות? למי היא קשורה תרבותית? לדמשק? נחזור לדמשק, נגיד, הסבירה, לא של השנים האחרונות. לדמשק או לניו יורק? לקהיר או ללונדון? עם מי אנחנו קשורים נפשית יותר? המערב. ודאי. ולכן אנחנו חושבים כמו אנשי המערב, שהם אומרים לנו מה שצריך להאמין.
אם הם אומרים לנו משהו, אז אנחנו צריכים להאמין. זאת אומרת, אנחנו לא חושבים מזרח תיכונית, אנחנו לא חושבים בערבית, חושבים ביידיש. אם לקחת את זה או בצרפתית או באנגלית, אנחנו לא חושבים בערבית. וזה חלק מהבעיה. טוב. עכשיו לגבי הסיפור. העניין הזה של ראיית היהדות כדת וכל העניינים האלו, זה משותף לסונה ולשיעה ביחד. אין הבדל בנושא הזה בין הסונה והשיעה. והראייה של ישראל כראייה של מדינה שאין לה זכות קיום, קיימת בשני צדדי האסלאם. על זה הם לא מתווכחים. הם מתווכחים על השלטון באסלאם, וזה הסכסוך בין הסונה והשיעה. אבל במה שנוגע לזרים, זאת אומרת ישראל והנוצרים והכל, זהה לחלוטין. מה שיצא מצב שהאיראנים, בשביל ככה לבסס את עצמם, גם מבחינה תיאולוגית והכל, המהפכה האיראנית, המהפכה האסלאמית, שמה את ישראל כמטרה להשמדה. למה? כי סביב זה אפשר למצב את השיעה כגרסה לגיטימית של האסלאם, כי מה לעשות, חלקים גדולים בעולם האסלאמי לא רואים בשיעה צד לגיטימי, אבל אם היא תילחם בצורה חזקה, ג'יהאד רציני נגד מדינת ישראל, הם יקבלו חותם הכשר אסלאמי מלא על מלא, בייחוד עם חברות סוניות משתפות איתם פעולה. מתחילת המהפכה האיראנית, מרק בר ישראל, מרק בר אמריקה, זאת אומרת מוות לישראל, מוות לאמריקה וכו'. איראן יצרה מצב מדהים, שסביב ישראל יש 5 זירות של מיליציות נגד ישראל. מיליציות ולא מדינות. למה מיליציות? זאת אומרת, חיזבאללה וחמאס וכל האחרים, תכף נראה מי. כי מיליציות אינן כפופות לדין הבינלאומי. מדינות כן כפופות. מדינות הן חברות באום, מדינות יש מועצת הביטחון לטפל בהן, כל מיני אפרטים, כל מיני כלים בינלאומיים קיימים כדי לטפל במדינות. העולם קשה לו לטפל בארגונים. מתי נלחמו נגד דאעש? כשהוא הפכו למדינה. עם נוכחות טריטוריאלית, הכריזו על עצמם כמדינה, אז העולם מתגייס. כל עוד הם היו ארגון, אז העולם הרבה פחות יתרגש מהם. כי העולם אין לו כלים משפטיים וטכניים לטפל בנגד ארגונים. אז נכון, אפשר פה ושם להרוג מנהיג או משהו כזה, אבל כשזה ארגון הוא רק ארגון, קשה לעולם להתייחס אליו. איראן מילאה את כל האזור הזה בארגונים. חיזבאללה בלבנון, 17 מיליציות בסוריה, יותר מ-50 בעיראק, החות'ים בתימן ועזה 3 ארגונים, חמאס, הג'יהאד האסלאמי והאגודות, זה נקרא ההתנגדות העממית. הם ציידו אותם, חימשו אותם, מימנו אותם דרך קטר או בישירות מאיראן, אימנו אותם, וכדי להגיע למלחמה נגד ישראל. המלחמה הנוכחית מבחינתי התחילה באפריל. אני קשור לאדם שהוא נוצרי מעיראק, שברח מעיראק ב-2005, שנה וחצי אחרי, אולי כמעט שנתיים, אחרי הפלישה האמריקאית ב-2003, אמריקאית בנאטו ואחרים, והפילו את סדאם, והמדינה נכנסה למרחץ דמים בין הסונים והשיעים והתומכים של זה ותומכים אחר, והקורדים פה גם נכנסים, אתם זוכרים? אז הנוצרים, שהם היו המטרה של כולם, ברחו, רובם הגדול. רק להזכירכם, משהו כמו 1/6 מאוכלוסי עיראק היו נוצרים, בזמנו של סדאם. אפילו היה לו סגן נוצרי, שקראו לו טארק עזיז, ג'ינג'י, שהלך בגאווה עם צלב על החזה, ואפילו היה מחזה נאה. הוא היה במסגרת המשלחת העיראקית שהגיעה לסוריה להלוויה של אסד, אבא, כן, חאפז אסד. וראיתי את זה בדיוק בטלוויזיה, איך כל המשלחת העיראקית מגיעה, וכולם, כל המוסלמים, עומדים עם ידיים פתוחות, כן, כמו שבטקסי השכבה,
וטארק עזיז מצטלב. הוא לא עומד עם ידיים פתוחות, אלא מצטלב, כן? כי הוא נוצרי ולא מוסלמי. בסדר. אבל הנוצרים ברחו. להסתדר עם העלאווים. העלאווים לא היו לא זה ולא זה. בכל מקרה, הנוצרים רובם ברחו, רובם לאירופה, והוא יושב באירופה, אותו חבר שלי, אבל הוא עדיין קשור לכל מיני גורמים בעיראק. הוא מדי פעם מעביר לי ידיעות כאלו ואחרות על מה שקורה בעיראק. אני מעביר אותם למי שמעביר בחיל המודיעין, ובדרך כלל שוכח. באפריל הוא שולח לי מסר, שאני רואה איזה הועברה, כן? שזה משהו שהוא שלח לי אחרי שהוא קיבל, שאיראן הורתה למיליציות שלה בעיראק להתכונן למלחמה נגד ישראל מעיראק. ואותה הוראה הגיעה גם ל-17 מיליציות שיש להם בסוריה, לחיזבאללה בלבנון, לחות'ים בתימן ולמיליציות שיש ברצועת עזה, להתכונן למלחמה נגד ישראל ביום אחד, ברגע אחד, שתתחיל עם הרעשה של טילים וכטב"מים, ויהיה בה גם פלישה קרקעית. ידיעה די גולמית, די ככה ראשונית, ובאופן כללי. זה מה שהוא שולח לי באותם ימים. תחילת אפריל השנה. אני לוקח את זה, ואני בעצם אומר, היי, זה בעצם מלחמה רב-זירתית. שתתחיל עם הרעשה. תחשוב, מה זה הרעשה? יש לחיזבאללה, כמה אומרים 150,000 טילים. תארו לעצמכם שהם יורים רק 1,000 כל יום על ישראל. מה זה עושה לישראל דבר כזה? אוקיי? תוסיפו לזה את עזה, תוסיפו לזה את החות'ים, תוסיפו לזה את כל האחרים, אז זה הופך להיות למצב מאוד לא פשוט. כאשר פלישה קרקעית יכולה גם חמאס, גם כוח רדואן מלבנון. ואז כן, אז בניתי את זה כתסריט, כן, קצת הרחבתי, מעל השלט שהוא נתן לי, העליתי בשר וגידים, והפכתי את זה למאמר. ועכשיו, מה אני עושה עם זה? האם אני מפרסם את זה או לא? הוא מעביר את זה למסתרים בחיל המודיעין. עשיתי חשבון כזה. זה שמדברים על זה בסוריה, עיראק, לבנון, תימן, עזה, זה נגיד, כן, אבל מה, אז בישראל אי אפשר לדבר על זה? צריך לשמור את הציבור הישראלי מאחורי, במסך של אי ידיעה? זה דבר ראשון. דבר שני, זה לא רק ידיעה שיש לצבא מה להגיד עליה. זה ידיעה שכל מי שבישראל צריך לדעת את זה. חברת חשמל צריכה לדעת את זה, כי מכת טילים כזאת תפגע בתחנות כוח, קווי מתח. מי שצריך לדעת זה גם מפעלי מים, מקורות, כי זה יפגע במפעלי התפלת מים וכל מיני צינורות. זה יפגע בחיל אוויר, זה יפגע בימ"חים, זה יפגע במשק בשעת חירום. כן, כולם צריכים לדעת על זה. חברות כלכליות, עיריות, צריכות לדעת על זה. נתב"ג ודאי, בכלל צריך התחבורה, כי זה יכול לשבור כבישים, להרוס גשרים, כן, בייחוד אם אתה, כן, עושה כזה דבר עם טילים מדויקים, מה הבעיה לשבור גשר? אתה מוריד 100 טילים על גשר, 20 יפגעו בו, 10 יפגעו בו, זה מספיק בשביל להפיל אותו, לא? סטטיסטי, אוקיי? זאת אומרת שפה המדינה כולה צריכה לדעת את הדבר הזה, גם חברות פרטיות צריכות לדעת את זה, להערך לכזה מצב. החלטנו, יחד עם העורך, לפרסם את המאמר. האתר של מקור ראשון קרס למשך כמה שעות, כי כולם התנפלו על המאמר הזה. תוך יום ראיתי אותו כבר באנגלית, עוד יום לקח, הוא כבר היה גם בערבית, וראיתי אותו בהרבה מאוד מקומות באינטרנט. אחרי שבוע, גלנט מדבר על תרחיש ביטחוני רב-זירתי. טוב, אני רוצה לקוות שיש לו עוד כמה מקורות, וחוץ מאשר מוטי קדר והמקורות שלו, לדבר על הדבר הזה, כי אם רק אני המקור, אז מדינת ישראל בבעיה גדולה מאוד. אם לא היה שום מידע על הסיפור הזה, רק מאותו מקור שיש לי באירופה. עכשיו שימו לב. היום הוא אמר שהותקפנו ל7 יעדים והחזרנו ל6.
ותראו, שימו לב, תרחיש רב-זירתי זה לא המצאה חדשה. מלחמת העצמאות הייתה רב-זירתית. כן? מלחמת ששת הימים הייתה רב-זירתית, תלת-זירתית. מלחמת יום כיפור דו-זירתית. אוקיי? זאת אומרת שמלחמות עם יותר מזירה אחת כבר עברנו. ולכן זה לא משהו שהוא רחוק ממציאות שאנחנו מכירים כבר. חוץ מזה שכל מי שיש לו קצת שכל בראש מבין שמלחמה רב-זירתית מסוכנת לישראל יותר מאשר מלחמה חד-זירתית. לא צריך בשביל זה להיות קלאוזוויץ, בשביל להבין את הדבר הזה. ולכן לא היה פה שום חוכמה שהמצאתי באותו מאמר. היו מי שהודו לי על המאמר, שסוף סוף מישהו בא ומזהיר את ישראל ממה שקורה. היו מעטים שאמרו, מה אתה מפחיד? מה, מניין לך? מה פתאום? יש לך אישור? יש לך פה? יש לך מה פתאום? אוקיי, בסדר, היו כאלה והיו כאלה, כמו כל מאמר שאדם כותב. חמאס לא אמורים היו להתחיל מלחמה באוקטובר. זו מלחמה שהם החליטו על דעת עצמם. כי כולם היו צריכים לחכות, להמתין, להתאמן, להצטייד, להתחמש לקראת אירוע רב-זירתי. לא למלחמה חד-זירתית, כמו ששם קורה. המלחמה הזאת לא אמורה הייתה לפרוץ, על פי התכנון האיראני. אוקיי? מה קרה? למה חמאס התחילו? כאן צריך להבין את הראש של חמאס. מה שדחף אותם לעניין הזה היה בעיקר ההתקדמות בין ישראל וסעודיה במשא ומתן לנרמול היחסים. זאת אומרת, לעשות יחסים בין ישראל וסעודיה כמו עם האמירויות, עם בחריין ומרוקו. עכשיו, למי שלא יודע על מרוקו, לא יודע אם זה מחדש למישהו, ישראל מוכרת נשק למרוקו. הבנתם? עד כדי כך הגיעו לרמה כזאת של אינטימיות, של קרבה. היחסים בין ישראל למרוקו, שישראל מוכרת למרוקו נשק כנגד אלג'יריה. להפחיד את אלג'יריה, אבל בעיקר נגד הפוליסריו בסהרה המערבית. אוקיי? גם להם יש בעיה עם מקומיים בשטח כבוש, או מוחזק, או משוחרר, תקראו לזה מה שאתם רוצים, וגם שם יש להם בעיה. ישראל מספקת למרוקו נשק. עד לכך זה הגיע. סעודיה הולכת כנראה באותו כיוון. מבחינת הפלסטינים זה אסון שעלול לחסל את הבעיה הפלסטינית. למה? כי אחרי סעודיה, מי יבוא? הרי סעודיה זו סתם עוד מדינה. זה מנהיגת העולם הערבי, או מה שנשאר מהעולם הערבי, ומנהיגת העולם האסלאמי. אם היא עושה שלום, הכל כלול עם ישראל, אלג'יריה תצטרף, טוניסיה תצטרף בוודאי, פעם כבר היו יחסים עם טוניסיה, מאוריטניה תחזור ליחסים עם ישראל, שלא לדבר על אינדונזיה, מלזיה, כן, כל הסטנים במרכז אסיה, שלא לדבר על מדינות אפריקה, שאיתן כבר יש מגעים, אומן תתחיל, מלי, צ'אד, ניגריה, כל המדינות שיש להם או רוב אסלאמי או מיעוטים משמעותיים אסלאמיים. אם כולם יעמדו בתור לעשות שלום עם ישראל, מה יהיה עם הבעיה הפלסטינית? מי בכלל יהיה אכפת לו מהדבר הזה? כן. היחסים האלה עם סעודיה, עם מרוקו, זה גם במסגרת הרצון לחסל את ישראל רק כרגע, כמו שתיארת את האסלאם? זה במסגרת, לא. שינוי משהו אחר. זה במסגרת הבידנא נעיש. זאת אומרת, צריכים לחיות. המרוקאים אין להם מקור אחר לנשק, כדי שמה שהם עושים שם לא מקובל על האירופאים, לא נותנים להם נשק, ישראל נותנת להם. בידנא נעיש. צריכים לחיות. אנחנו אומרים בערבית, דף מלאים. אתה מבין את זה? צריך לחיות. לגבי סעודיה, יש לחצים אמריקאים שדורשים ממנה את הדבר הזה, כי ביידן רוצה להביא לבוחרים שלו את העניין הזה של סעודיה למגש לישראל, אחרי שטראמפ הביא רק את האמירויות. מה זה אמירויות? את בחריין. מה זה בחריין? הוא הביא את סעודיה. מדינה... אני שואל שוב, אבל מבחינתם, יש להם איזשהו רצון עדיין להשמיד את ישראל, רק כרגע יש עליהם לחץ, או שזה כבר לא מעניין אותם, כי זה לא בעיה... אז תראה, יש באסלאם כלי שנקרא אירג'ה. אירג'ה דחייה. דחייה זאת אומרת, אני לא מבטל, אבל אני לא יכול, יש לי לחצים, האיראנים מאיימים עליי, אני צריך להתחבר למישהו חזק, ששמו ישראל, ולכן אין ברירה, בוא נדחה את זה, אללה
ימצא את הזמן, ימצא את האמצעים, אני לא מחליף אותו, אללה יעשה מה שצריך. אני כאילו מעביר את האחריות לאללה, גם מבחינת לוח הזמנים, וגם מבחינת מה לעשות ואיך לעשות, כי אני לא מקבל כל בוקר פקס מהקדוש ברוך הוא, מאללה, תעשו ככה ואל תעשו אחרת. ומצטמחים כמובן על שלום חודיביה, הזמני של מוחמד. כשאתה לוקח את כל האפשרויות האלה ביחד, אתה מקבל מצב שישראל יכולה להתקבל, לא מלכתחילה, בדיעבד. אפשר לקבל אותה, גם בסעודיה יכולה לעשות את זה. לטווח ארוך מאוד? תשמע, סעודיה יש לה יחסים אינטימיים לא נורמליים עם מדינות נוצריות. ארצות הברית, בריטניה, איך זה אותו דבר, מבחינה תיאולוגית, זה אותו בעיה כמו עם ישראל. זה אותה בעיה. ובכל זאת אתה רואה שהם בסל אחד, יחד עם האמריקאים והבריטים. לא, אבל זה מדינה אסלאמית כבושה, זה משהו אחר. לא, מכיוון שאמריקה ובריטניה הגנו על סעודיה מברית המועצות, בימים של גמל עבד אל-נאצר שהוא רצה לאכול אותם, שלא לדבר על חאפז אסד וסדאם חוסיין ומועמר קדאפי בלוב, כל המדינות הרדיקליות הללו, אלו שהיו במרכבה של ברית המועצות, הם הפחידו את הסעודים כל השנים, ולכן הסעודים התחברו עם המערב, למרות שהמערב כופרני, המערב מתירני, המערב שותה ואוכל חזירים, וכל הדברים, בכל זאת התחברו למערב מחוסר ברירה, כדי שהמערב יגן עליהם, והוא אכן יגן עליהם מפני הרדיקלים שהיו כאן, אם זה קדאפי ואסד וכל האחרים, שחסו תחת צילה של ברית המועצות. אז הם הלכו לצילה של ארצות הברית. לא בגלל שהם אהבו את אמריקה, אלא בגלל, אין ברירה. אם רוצים לשרוד, צריך להתחבר אל מישהו שהוא נגד מי שמאיים עליי. כן? יריבו של יריבי הוא ידידי, וככה הם התחברו לשם. זה לטווח קצר הדבר הזה? סליחה? זה לטווח קצר או שהם אומרים... כל עוד זה נחוץ. אלוקים ידאג לזה בעוד 200 שנה, לא, כרגע זה לא הבעיה שלי ממש. תראה, בקוראן יש פסוק מאוד חשוב, שאומר, אין אללה מע סאבירין. אללה הוא עם בעלי הסבר. סבר מתורגם בדרך כלל לסבלנות. זה לא נכון. זה תרגום לא מלא. למה? כי סבר זה יכולת לסבול לאורך זמן. כי המילה סבלנות בעברית יש לה רק מימד של זמן. יש סבלנות, יכול לחכות יום, יומיים, 3. או מישהו בא, אתה יושב בתור על הרופא, מישהו בא דחוף לו, אומר, תיכנס, יש לי סבלנות. אוקיי? תיכנס במקומי, תיכנס לפניי. זה סבלנות. כושר סיבולת. סליחה? אתה אומר זה כמו כושר סיבולת. סבל. כושר סבל. סבל. אגב, המילה סבלנות וסבל זה אותו שורש, אבל אין לנו במשמעות של המילה סבלנות את מרכיב הסבל. המילה סבר בערבית זה שילוב של סבל לאורך זמן. ולכן אללה הוא עם בעלי היכולת לסבול לאורך זמן. זה אללה מע סאבירין. אוקיי? אז אנחנו יכולים לסבול עוד דור, עוד 2 דורות. מה שלא אני אעשה, הבן שלי יעשה. מה שלא הבן יעשה הנכד. אם לא, אני. כן, לוחות הזמנים שלהם הם שונים. אצלנו רוצים הכל עכשיו. שלום עכשיו, חטופים עכשיו. אוקיי? ובשביל משהו עכשיו אתה צריך לשלם יותר. הם לא רוצים לשלם. אומרים בוא נחכה ונראה. אללה יעשה את שלו, אללה יעשה את מה שצריך לעשות. בכל מקרה, חמאס החליטו לצאת למלחמה, בניגוד לדעת האיראנית, בניגוד לדעת חיזבאללה. אנחנו משוכנעים בזה? סליחה? אנחנו משוכנעים שזה היה בניגוד? אני משוכנע. כי הייתה איזושהי אמירה שהיה תכנון בפסח שחוזלה של היה צה"ל גם בפסח, והורתה, והם דחו את זה לחגים עכשיו. אבל הסיפור הסעודי כבר היה... נגד האיראנים זה... הסיפור הסעודי כבר היה אז. אז זה נגד האיראנים, נגד האתר. נגד ההוראה האיראנית להמתין עד הפקודה. הם עשו את זה בגלל הסיפור הסעודי, אבל אל תשכח שהיה עוד דבר שעודד אותם, וזה הבלגן הפנימי שהיה במדינת ישראל, שגרם לישראל להיראות כמדינה חלשה, ובעיקר המכתבים של הטייסים ושל אנשי 8200 ואנשי הסייבר ואנשי הסיירת הזאת והיחידה ההיא שלא מתנדבים למילואים. הם הבינו את זה ככך שאין צבא. תוסיף את הפוסטים של שקמה ברסלר שבאוקטובר לא יהיה צבא. הנה, אתם רואים? אין צבא. הם הבינו את זה כפשוטו. והם הבינו שאין צבא. אם האלה לא מתנדבים ואלה לא מתנדבים ואנשי היחידות הממ"מ לא מתנדבים וכל האלה, אז יש צבא, אין צבא. והשבויים של החמאס אומרים את זה בחקירות. כן, והשבויים של החמאס מאשרים את זה בחקירות.
כי זה, הייתי אומר, המכתבים הללו, תראה, את הסיפור המשפטי, את המאבק, מה זה פסקת התגברות, ומה זה עקרון הסבירות, ועילת הסבירות, וועדת הבחירות של שופטים, את זה הם לא הבינו. זה לא אומר להם כלום, כיוון שזה לא, אין להם דברים כאלה. ולכן לא הבינו את הקטע. אבל זה שטייסים לא מתנדבים, את זה הם הבינו יופי. וזה שאנשי סייבר לא מתנדבים, זה הם הבינו מצוין. וזה שאלו ואלו ואלו לא מתנדבים, רצו ברחוב עם סוכריות. זה ניפח להם את בלוטות הג'יהאד, כי עכשיו זה הזמן. אוקיי, אז זה גם כן דחף אותם לתקופה הזו. לכאורה זה עזר לנו, לא? סליחה? לכאורה היה... רגע. השאלה היא רק לגבי התזמון. הם דחו את זה לחגים. לא עשו את זה בראש השנה, שהיה שבת. לא עשו את זה ביום כיפור, שהיה יום שני. לא בראשון של סוכות, שהיה שבת, אלא בשבת האחרונה, שהיא שמיני עצרת. למה? המסיבה. המסיבה. הנובה. המסיבה הזאת הכפילה כמעט את מספר האנשים הנוכחים בעוטף עזה באותו רגע. למה? כי הקיבוצים והמושבים זה נשארים. אבל אמרו שהמסיבה עברה לשם ברגע האחרון. דבר ראשון, המסיבה הזאת היא לא הראשונה. היא לא הראשונה. זה השישית או שביעית. דבר ראשון. דבר שני, זה היה באינטרנט. מי ששילם את הכמה לירות, קיבל את המיקום. דבר שלישי, הם ראו, עבדו על הבמה, על הכיסוי, על האוהלים שהיו שם, על החנייה, הגנרטורים, כל הדוכנים שהיו שם, השירותים שהביאו, הכל, שבועיים עובדים על זה. וזה 150 מטר מציר 232. כל מי שנוסע בכביש, בעיקר הפועלים שהם שלחו לעבוד בחקלאות, ביישובי העוטף, ראו בעיניים את ההכנות. ביום חמישי בלילה הם שומעים את זה. את הרמקולים ניסו משבוע קודם כבר, עושים ניסיונות, ואת הרמקולים שומעים בעזה. אז מה נודע להם? בטח שידעו על זה. ברור שידעו על זה. שומעים את זה בעזה מיום חמישי בערב, את כל המוזיקה ואת כל הריקודים. עכשיו, לא רק זה, גם החבר'ה מעבירים את זה בפייסטיים, בשידור חי. ואלה רואים את החגיגה, והם מבינים מה זה, והם יודעים מה זה. אני כבר לא מדבר על כך שאולי שלחו כל מיני חבר'ה מהפזורה, בואו תלכו, תסתכלו ותגידו לנו מה קורה שם. גם זה יכול להיות שקרה. ומה זה, כמה מרחק מהפזורה של רהט לשם? 40 דקות. אין 40 דקות. חצי שעה, בקושי. אוקיי? זאת אומרת לחשוב שהם לא ידעו על המסיבה זה זלזול. והדבר האחרון שאני עושה זה לזלזל בחמאס. אוקיי? הם ידעו, והם תזמנו את זה ל6:30 בבוקר. למה 6:30 בבוקר? כי זה כבר אור יום. כי אם היו עושים את זה בלילה, אז כל החוגגים יכולים להסתלק משם בחסות החושך. לכן עשו את זה ביום, כדי שכבר רואים אותם עם שמש. לא סתם. בבוקר הם כבר עייפים, אחרי לילה שלהם שרקדו, שיקורים, וחלקם אפילו מסוממים. טרף קל לכל הדעות. אפשר להרוג, אפשר לשבות, אפשר לתפוס, אפשר לאנוס, אפשר הכל. למה לא? וזה מכפיל להם את מספר האנשים. בנוסף לכל הקיבוצים והמושבים שנמצאים בעוטף עזה ממילא, יש לך פה עוד קבוצה של 5,000 חבר'ה. לא יעשו את זה באותו יום. ולכן תזמנו את זה לבוקר של הנובה. חמאס פעלו על דעת עצמם. איך אני יודע? הם לא סיפרו לי. גם האיראנים לא מדברים על זה. אבל יש כל מיני סימנים. סימן ראשון הגיע אליי כבר ביום החמישי, נדמה לי, של המלחמה. מוסא אבו מרזוק, מעין שר החוץ שלהם, מדבר עם איזושהי מראיינת מאיזושהי תחנת טלוויזיה, והיא שואלת אותו מה אומרים האיראנים על המלחמה. אז הוא מתחמק מהתשובה, אז היא שואלת אותו עוד פעם. אז הוא אומר לה, אני מצלצל לאיראנים והם לא עונים לי. מה זה לא עונים? כועסים. כועסים. אוקיי? אחרת היו עונים. אתה מצלצל להורים שלך והם לא עונים. מה זה אומר? הבנת? זה אותו דבר.
סימן שני, חסן נסראללה. חסן נסראללה צריך להבין, הבן אדם הזה דברן אובססיבי. הוא כל שבוע נותן נאום אחד לפחות, כל פעם שהוא רואה מיקרופון מול הפרצוף, נותן נאום. גם אם מיקרופון לא קשור לכלום. למה ככה? כי הוא דברן. ברוב הנאומים שלו לא עוסקים ישראל, לכן אין להם עניין, אין פה עניין בנאומים שלו, אבל מיום שפרצה המלחמה, הבן אדם נכנס למנזר השתקנים ל-28 יום. 4 שבועות הבן אדם לא אומר כלום. לחלוטין לא אופייני לבן אדם. למה הוא לא אמר כלום 4 שבועות? כי לא יכול להגיד, מה יגיד? אם הוא יגיד שהוא תומך בחמאס, אז למה אתה לא נכנס למלחמה? אם הוא יגיד שחמאס עשו שגיאה, אז הוא פוגע במוקאוומה. כן, הם עשו לישראל כזה יום שחור ב-7 לאוקטובר, אפשר לגנות את זה? הוא לא יכול לגנות, אבל הוא גם לא יכול להעלות על נס את מה שהם עשו. מכיוון שהם בעצם, מה שחמאס עשו, הם בעצם בגדו באיראנים. יש פה מישהו שיש לו אבא איראני? האם אבא איראני יקבל לא? שבן אומר לו לא. אין דבר כזה. לעולם. איראני לא יגיד לא לאבא שלו. כי אין דבר כזה. זה ביזיון, בשרף. כן? זה השפלה. אתה לא משפיל את אבא שלך. מה שעשו החמאס זה בדיוק. הם המרו את פי האיראן. שנתנו להם נשק, נתנו להם אימונים, תחמושת, ציוד, כל מה שצריך, והם פתחו במלחמה שלא על דעת האיראן. זה דבר נורא והיום. והם מצידם, כבר אני הוצאתי על זה סרט באותה תקופה, בתחילת המלחמה, מבחינם של האיראנים וחיזבאללה, פתחתם במלחמה לבד, שיהיה לכם בהצלחה. אנחנו, רבותיי, 80 יום, 81 יום היום, שישראל תוחנת את עזה, פוגעת בחמאס בצורה קשה, עדיין לא אנושה, אבל חמאס פגוע לא נורמלי, הורגת כמו קרה בפלסטינים, חיזבאללה לא ירו אפילו טיל אחד לתל אביב, לתשתיות, לאסדות, לחיפה, כלום, אפס, נדה, כל מה שעשו תקריות גבול, לא פשוטות, הרגו כמה ישראלים, אבל זה לא מלחמה, זה תקריות גבול. מה האיראנים עשו? שלחו טיל אחד לישראל? כלום, אפס, נדה. זה אומר משהו. כל יום שעובר והם לא נכנסים למלחמה, אומר שהם בעצם הפקירו את חמאס. מתוך אגו או טקטיקה? מתוך זה שחמאס שברו להם את התוכנית. אבל זה אגו או טקטיקה? כי הם תכננו מכה נגד ישראל שמקפלת את ישראל תוך 3 ימים. תחשוב שעל ישראל נופל 1,000 טילים ביום. ויכול להיות יותר. אבל אם כבר יש מלחמה. ישראל, האמריקאים בווירג'יניה, האירופאים ישנים, המילואים עדיין בבית, לא יכולים להגיע לחזיתות, ימ"חים הרוסים, בסיסי חיל אוויר הרוסים, ישראל, מי יגר? אפשר לדבר על יהודה ושומרון שהם נכנסים לפעולה, וערבים בישראל, שומר חומות 2 פלוס. אוקיי, זה התוכנית האיראנית. ומה שקרה עם חמאס... למה חמאס שברו את התוכנית הזאת? בגלל הנובה? תכף, מיד אני... יש סיבה, אני אענה לך את זה. אז מה זה החולים? רגע, זה סימן שני. ונסראללה, ביום ה-28, יום שישי, ה-28 למלחמה, יוצא עם נאום. נכון, עשו בילדאפ לנאום הזה במשך יום, יוצא עם נאום. שבו הוא מצד אחד מפייר את חמאס, למה? כי הם נתנו יופי של ג'יהאד, יופי של מוקאוומה. נכון, ככה הוא אמר, הם לא הודיעו לנו. למה לא הודיעו? וטוב שעשו שלא הודיעו לנו, מכיוון שאם היו מודיעים לנו, זה עלול היה לדלוף דרך התקשורת ליהודים, ואז הם היו יודעים על זה והיו מסכלים את זה. לכן טוב שלא הודיעו לנו. נו באמת. ואנחנו יודעים שאנחנו במלחמה, אנחנו בגבול, ריכזנו חצי מהצבא כדי שלא ילך לעזה, שלחנו לגלות 150,000 ישראלים, הוא רק שכח לספר
שחצי מהצבא בצפון לא מאפשר לו לעשות את התוכנית של פלישת כוח רדואן לתוך ישראל ולתפוס את נהריה ולתפוס את שלומי ולתפוס את קריית שמונה וראש פינה וכל הקיבוצים והמושבים שביניהם. ישראל החריבה, לא, חמאס החריבה לו את התוכנית, ועכשיו כל העולם מדבר על איראן, ואיראן שנתנה להם את התחמושת ואת הקר, אתם יודעים, הם הרי פיתחו סוגי תחמושת במיוחד נגד צה"ל. ה-RPG הכפול וכל הדברים הללו, כדי לעבוד כנגד הנמרים. זאת אומרת, או המעיל רוח, זאת אומרת שפה מדובר בהרס שהחמאס עשו לתוכנית האיראנית, ולכן האיראנים מעוצבנים. ידיעה שלישית הייתה לפני 3 שבועות, רויטרס מספרים שהניה הגיע לטהרן, חמינאי שמע שהניה נמצא, דרש להביא אותו אליו, 1.5 שעה עמד וצעק עליו. 1.5 שעה צעק עליו. על הניה. מה עשית? זה סימן שלישי. סימן רביעי היה אתמול או שלשום, איזשהו חבר פרלמנט לבנוני מטעם חיזבאללה, מספר למצלמה, בלי למצמץ, אנחנו הצענו לחמאס עזרה מהיום הראשון, אבל הם אמרו לא צריך, הם מסתדרים לבד. נו, מישהו מאמין לו? אתם כל כך נגד ישראל, רואים מה ישראל עושה ליד, אתם לא נכנסים במלחמה, אז אתה מספר לכולם סיפור שאף אחד לא מאמין? שהצעתם והם דחו את הם היו דוחים הצעה לעזרה? הם היו במצב לדחות כזה דבר? זאת אומרת, פה מכל הסימנים, ואני לא מסתמך על חומר חשאי, לא על שיחות כאלו ולא על כל מיני האזנות ולא כל מיני מסמכים שאני לא רואה. אני פועל רק על פי התקשורת הגלויה. לכן אני יכול לעמוד ולדבר על זה ברבים. רק מניתוח טקסטים וניתוח ראיונות וניתוח נאומים שנמסרים בתקשורת, אפשר להגיע למסקנה הזאת. השאלה היא, למה חמאס יצאו? מה הייתה השאלה שלך? א',